שלום ברכה, שהקדוש ברוך הוא, ולכן ברכה והצלחה, אמן, כל רצון. ידוע רבותיי שמחז"ל הקדושים שאומרים שמשה בנו הוא נמצא איתנו בכל דור ודור. ואנחנו ננסה להסביר מה משמעות משה בנו נמצא בכל דור ודור. א', רבותיי, כבר לא יודעים איפה משה בנו קבור. את זה לא יודעים. זאת אומרת, שמשה בנו, אל, נכון, כתוב בתורה שמשה בנו מת בשבעה בהדר, אבל לא יודעים איפה, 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 איפה הוא קבור, אבל אנחנו יודעים שצדיקים במיטתם נקראים חיים. זאת אומרת, רבותיי, שמשה בנו הוא נקרא חי כמו כל הצדיקים שהולכים לקבר שלהם ומתפללים שמה הבא. על הקברים שלהם. אנחנו יודעים שבעזרת השם, כשיבוא המשיח, אז משה רבינו עליו השלום, הוא יהיה מהראשון, מהראשונים שיקומו, ושבעזרת השם יבוא עם המשיח ונראה אותו, בעזרת השם. זה אמונה. רבותיי, מה שמעניין הוא, שאני לא מבין, למה לא עושים הילולה של משה רבינו? כתוב בתורה, כשהוא מת, עם ישראל ברחו הרבה ימים. וחז"ל אומרים שיהושע בן נון היה מתאבל הרבה זמן על משה רבנו. עד שהקדוש ברוך הוא אמר לו, מספיק, למה אתה מתאבל? אמר לי, מתאבל, הרבי שלי מת. אמר לו, יחיא, רק לך הוא מת, גם לי הוא מת. עכשיו, אתה צריך עכשיו, אלא, אי אפשר, אי, אי אפשר להתקדם. רבותיי, אנחנו יודעים שהתורה ש... צריך ללמוד אותה בשמחה וכתוב שמשה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע עכשיו, יהושע הוא במשך ארבעים שנה הוא לא מש מהאוהל איפה משה רבינו הלך, הלך איתו אז משה... יהושע בן נון ידע את כל התורה כולה כל... איך שמשה רבינו קיבל את התורה מסר אותה ליהושע בן וזה נורא ואיום اليوم. אז עכשיו אומר לו הקדוש ברוך הוא, ביטו תורה, אתה חייב להעביר לבני ישראל את, ה, את מה שאתה יודע, את התורה, ללמד להם, אי אפשר, זה יש כאן ביטו תורה. רבותיי, אני לא מבין, למה לא עושים לו הילולה, כמו שרבינו? נכון, משה אמת ותורתו אמת. לעשות הילולה כמו שעושים הילולה לכל הצדיקים. פלא פלאים, אנחנו לא רואים. רבותיי, שתדעו עוד דבר אחד. בזמננו, יש הרבה צדיקים קוראים להם משה. אבל ראינו שבימי התנאים, לפני הרבה זמן, לא ראינו תנאים שקוראים להם משה. כל כך שהשם משה היה חשוב בעיניהם, עד שאפילו פחדו לתת לבנים שלהם את השם משה. נתנו אובן, שמעון, ליבי, יהודה, יששכר, זבולון, בנימין. אבל את השם משה לא היו נותנים. בזמננו אנחנו נותנים את השם של משה. אבל פעם אחת, כי משה רבנו, היה משה רבנו. אף אחד לא העז לקרוא לבן שלו משה. רבותיי, למה לא נעשה לו? הילולה. לא. רבותיי, חז"ל אומרים, כשמשה בנו היה בשמיים, הקדוש ברוך הוא לימד לו את כל התורה כולה. גם מה שעתיד תלמיד לחדש, לימד לו. נורא ואיום. גם מה שעתיד תלמיד לחדש, לימד לו. רבותיי, הרבה פעמים קורה שאני לא מצליח לישון, ואז אני קם. ואני פותח ספר, ואני מחדש חידושי, ואני כותב אותם. ואני אומר, בראש העולם, אם הייתי ישן, אז לא הייתי מחדש אלי לא הייתי לחדש אותם. רבותיי, הרבה פעמים קורה שבחלום אני חולם חידושי תורה, ומיד אני קם וכותב אותם. פלא פלאים, כל יהודי ויהודי יש לו את החידושים ש... ש... משה בנו למד אותם, ואותם חידושים, האדם צריך לחדש אותם. לכן אנחנו אומרים, אשרי מי שבא לי כאן ותלמודו בידו. אחרי 120 שנה, אשרי מי שמגיע לאותו עולם, ותלמדו. התלמוד, החידושים שהיה צריך לחדש. כל יהודי ויהודי יש לו חלק בתורה. כשהיה מתן תורה, הקדוש ברוך הוא נתן לכל יהודי ויהודי את החלק שלו. כולנו, יש לנו את החלק בתורה. כולנו, לכל יהודי יש לו חלק בתורה. רבותיי, אנחנו רואים אדם שמחדש חידושים. מה, מה יש לו לחדש? מה.. זה חלק שלו. מה שהוא מחדש, הוא מחדש את החלק שלו. מה שנתנו לו מן השמיים. הקדוש ברוך הוא רוצה שכל יהודי ויהודי יגיש בעלות בתורה. אבל הכל בא משורש אחד. משה קיבל תורה מסיני ומשה רבנו עליו השלום. משה רבנו עליו השלום. התורה שקיבל מסיני קיבל גם את כל התורה של כל תלמיד ותלמיד. אז לכן רבותיי, בכל דור ודור יש שם משה רבנו. יש משה רבנו בכל דור ודור למה? כי כל דור ודור, דור דור ודורשיו, דור דור וחכמיו, דור דור וגדולה, כל אלה הגדולים. החידושים שלהם, כבר משה רבינו קיבל אותם. הם בידיים שלו. על האדם הקלשיף זה להיות עמל בתורה. הרבה פעמים קוראים, אדם, חדש, חידוש, אומרים לו, משה שפקה אמרת. משה, יפה אמרת. מה הוא משה? מישהו שאמרו, הוא לא קוראים לו משה, אלא הוא... כאילו קיבל את הפירוש הזה שהיה בידיים של משה, שהיה שייך לו, אבל משה רבינו כבר ידע אותו. והוא גילה אותו טוב. לכן רבותי צריך להיות, להיזהר, שלא לטעות בדבר ההלכה, שלא לטעות באיזה דבר תורה. למה? כי פשוט, הדבר תורה זה בידיים של משה. כי משה רבינו קיבל את כל התורה, למד כל מה שעתיד תלמיד ועתיק, ללמוד. ומשה אמת ותורתו אמת, אז אתה לא יכול להביא איזה חידוש של תורה שהוא מזויף, שהוא לא שלך. לכן רבותיי צריך להביא להיזהר, אלה שנותנים דרשות, שלא יגידו סתם ככה חידושים שהם לא שלהם, שהם שייכים למישהו אחר, זה גזל. <אח> למה? כי בידיים של משה אבינו משה אמת ותורתו אמת, ומה שישב שיש בידיים של משה אבינו זה מהתורה. של צדיק פלוני, וזה לא שלך, אתה גונב לו. ולכן אנחנו אומרים, כל העומד -אומר דבר בשם אומרו מביא גאולה לעולם. כל העומד דבר בשם אומרו מביא גאולה לעולם. זה כשאתה אומר חידוש תורה של רב פלוני, אז אתה מביא, אתה גואל אותו. זה רבותיי, כי, כי ה, ה, הצדיקים בקבר אומרים שפתותם דובבות בקבר. הצדיק הוא, הפי שלו סגור. אבל כשאתה אומר דבר משם אומרו, אתה אומר דבר שהוא אמר, אז אתה גואל את הפי שלו. הפי שלו מתחיל דובבות בקבר, הוא שמח. אה, <אח> <אח> גם משה רבינו שמח. רבותיי, לכן לא עושים הילולה של משה רבינו. כי משה רבינו עליו השלום הוא חי תמיד. משה אמת ותורתו אמת. כמו שאנחנו אומרים, השם אמת. השם אמת, משה אמת ותורתו אמת. והתורה לא מקבלת טומאה, והצדיקים לא מתים. כמו שהקדוש ברוך הוא חי עולמים. אז לכן רבותיי כשאנחנו לומדים תורה, זה הילולה. ‫האדם שלומד תורה הוא שמח. ‫רבותיי, אם אדם שלומד תורה, ‫זה כאילו משה רבינו יוצא מהפה שלו, ‫כי מה שאתה אומר, זה כבר משה רבינו למד אותם כבר. ‫אז אתה רק חוזר על מה שמשה רבינו כבר ידע. ‫הוא ידע לפני שאתה יודע. ‫אני זוכר מאוד, רבותיי, ‫כשאנחנו מחדשים חידושים, ‫ויושבים ולומדים תורה ושמחים, אה, <אח> זה הילולה, משה רבינו שמח. אז זה הילולה של משה רבינו. אדם שלומד תורה, הוא שמח. אדם שבחדישי חידוש יפה. הוא מחייך, הוא שמח. מה זה הילולה? הילולה זה שמחה. אז כשאתה לומד תורה, אה, אתה לא מרגיש טוב, אתה שמח. זה של משה רבינו. זה של משה רבינו. נורא ואיום, רבותיי. נורא ואיום. רבותיי, ראיתי בחז"ל משהו יפה. אחרי מתן תורה, אחרי שמשה בנו ניצח את כל המלאכים, אז המלאכים יש לכם את צערה? אין, לא. לא. אתם הורגים? לא. אתם משרים אישה? לא. אוכלים אוכלים? אוכל כשר או טרף? לא. אתם, מה, למה אתם רוצים תורה? התורה... התורה זה כדי להילחם נגד איצה הרע, האיש שונה איצה הרע, האיש ש... אתה לא הלא תנאב, הלא תגנוב, הלא... למה אתם רוצים את התורה? לבסוף באמת אמרו לו אתה צודק, אתה צודק. ובאמת הסכימו שבאמת הוא צודק. מה היה, מה, מה היה פעם, מה יש עכשיו? פעם רצו את, את האור שבתורה. התורה היא כל האורות. כשאדם מחדש חידוש הוא מאיר את העולם בחידוש הזה. ביום הראשון של הבריאה, הקדוש ברוך הוא ברא אור. איפה האור שברא? זה לא אור שמש, אור. הקדוש ברוך הוא גנז אותו בתורה. כי מהאור הזה אפשר לראות מסוף העולם ועד סופו. אז מה הקשיים ייהנו מזה, כמו שהוא מחז'ל? מה עשה הקדוש ברוך הוא? הוא גנז אותו בתוך התורה. אז כשאדם יושב ולומד תורה, הפעמים שלו בעירות, הוא שמח, הוא... 아, 아, הוא הוא מחייך, הוא מגיש טוב. האור, האור, זה משמח האור. אז לכן רבותיי, המלאכים הבינו ש שכדי לנצח את העצרי הרע צריך את כל התורה כולה, צריך האור שבתורה. טוב, אז קיבלו. בהתחלה היה קשה להם להתנתק מהאורך של התורה, עד שמשה רבינו אומר להם, בלי האורך שבתורה, אנחנו לא נוכל להתמודד מול העץ הרע. אי אפשר. אז אם אתם אוהבים את הקדוש ברוך הוא, אז תנו, תת, הוא ברא אותנו, וברא אותנו לכבודו. והוא אמר לנו לשמור על העולם, לעובדה ולשומרה. האדם הראשון חטא, העץ הרע יצא, אז עכשיו, מה אתם רוצים? אמרו למשה בן, אתה צודק. אתה צודק, נתנו לו. הכל. גם השטן, היצא הרע, נתן את הסוד של הקטעורת. עכשיו, הרבה עם חז"ל ואומרים, שאחרי מתן תורה, השטן בא. לשמיים, ורואה אין תורה. אומר לה, קרש ברוך הוא, תורה איך אני אז אמר לו, לא, בן עמרם לקח אותה. אז מיד הלך אצל בעמרם, ואיפה התורה? אמרו לו, התורה איזה תורה? אין לי תורה. אמר, הקרש שלך אמר לי שהוא נתן לך את התורה. אה, אולי באיזה הרים, לא. הוא מחפש, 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 וכל העולם לא מוצא את התורה. בכל <חוזל> זאת <על> לא הקדוש ברוך הוא אומר לו, השם, כמה פעמים אני בא אליך ואומר לך איפה התורה, אתה אומר לי איך אצל משה רבינו, אני הולך אצל משה רבינו, שאלך, אותי לפה, אותי לפה, אבל השם, איפה התורה? אומר לו, שמע, בוא איתי, הלכו איצל משה רבינו. משה רבי, כשהוא אומר לי משה רבינו, משה, אני, אמר אני לא יודע. אמר לו, מה, אתה עושה ממני צחוק? אתה לא יודע? אמר לו כן, איזה תורה? אמר לו, אבל נתתי לך את התורה. אמר לו השם, וכי תורה נותנים? התורה לא נותנים אותה, זה שמותיך. בה בראת את העולם, הכל שלך. תורה לא נותנים. נכון, נתת לי, אבל השם, היית צריך לקיים אותה. המשרד צריך לקיים אותה, התורה היא תמיד שלך. אילו שלנו, היא שלך. בתורה אנחנו עובדים אותך. אז אילו שלנו. הרי אנחנו קשורים בך, אנחנו עובדים אותך. הקדוש ברוך הוא אמר, לא. עכשיו שאתה מתבטל לפני התורה, אז התורה תיקרא על שמך. כמו שכתוב, זכרו ספר תורת משה עבדי. רבותיי, אני לא מבין. הרי השטן יודע שהתורה ניתנה למשה רבינו. אז מה הוא שואל? לא, מה הוא שואל? התורה היכן היא? והוא הולך עצמו משה רבינו ואומר לו, אין לי כלום. לא מובן. אלא רבותיי, אני חושב, אם אני טועה, תסלחו לי. רבותיי, משה רבינו עליו השלום. כשהשטן עלה לשמיים וראה שאין תורה, מה הוא ראה? הוא יודע שהתורה, משה רבינו הורגת אותה, אבל השטן חשב... שהתורה של התלמידים, התורה שכל אחד עתיד לחדש, היא עדיין נשארה בשמיים. משה רבינו הוריד את התורה שייכת לדור, אבל כל התורה, משה רבינו הוריד אותה, זה ישאר חושך בשמיים. את זה לא הבין. אז רק ראשון אמר לשטן, משה רבינו לקח את הכל. לקח את הכל. למה משה רבנו לקח את הכל? פשוט. ככה שהתורה לא תישאר בשמיים. כך שלא יבוא בין עד איזה קטרוג ויקטרג על איזה דור שהם לא ראויים שתראה להם התורה מגיע, מגיעה לא, לאותו דור. כמו שאמרנו, דור דור ודור שב. כל דור וחכמים שלו. כל דור והתחיל הדור של הרמב״ם. היו הרבה צדיקים. הרמב״ם כתב את הרמב״ם היו הרבה גדולים בזמן הרבם, כתבו את הספרים שלהם. בת בדוש רבי יוסף קארו היה במשה אסרלס, היה אריזה לקדוש. אז תתארו לכם, רבותיי, שעל התורה של אותו דור, היא כתורה בשמיים לותרת. לא. לכן רבותם, משה רבינו הוריד את כל התורה כולה. הוא שכיבד תורה מסיני והוריד הכל. ככה שמעולם לא יהיה תורה בשמיים. זה מה שעשה. שהגיס את השטן. למה כל התורות כולה, הכל ירד? משה שרבנו עשה בחוכמה, שהוריד הכל. כמו שאנחנו, כמו שארי זה הקדוש אומר. עלית למרום, שבית שיבי. מה זה שיבי? זה סודות התורה. שיבי ראשי תיבות שמעון בן יוחאי. גם מזה שווה. כך שזה לא יישאר בשמיים. התורה לא בשמיים, הכל פה למטה. אומרים רבותיי, הכוח של התורה הקדושה. הכוח של התורה הקדושה. אפילו המלאכים רצו את האור שבא. אפילו שלא יעשו ממנה כלום. רק האור של התורה מספיק להם. אלא משה רבינו לקח הכל. משה רבינו, הוא לא רצה להתגאות. לא רצה להתקחת תורה לעצמו, שהוא הוריד אותה. לכן אמר לה הצטן, אין לי כלום. בעצם אין לי כלום. עשי הכר הוא אמר לו, מה, אין לך כלום? אמר לו, השם, זה התורה שלך, זה לא שלי, אני לא עשיתי אותה, אתה עשית אותה, ואנחנו חיים אותה, וחיים מאה וחיים עשרים שנה, מחזירים אותה אל למעלה, אשכי מי שבא לכאן ותלמודו בידו. נזכה כולנו יחד, ואת השם, שכל אחד ואחד יזכה לחדש את החדשים שנשמתו קיבלה בהר סיני. אמן כארצון. לכן רבותיי, במעמד הר סיני, לא רק אלה היו שמה, גם אלה שעתידים לבוא לדורות עד ביד המשיח, היו שמה וקיבלו את החלק שלהם. ועכשיו, אחרי מאה ועשר שנה, כשחוזרים למעלה, מחזירים את החלק שלהם. אשרי מי שבא לכאן, יתנו דומה.